רבותיי, לא יאומן, לא יאומן, מה אני קורא פה עכשיו? רבותיי, מהמאור בשמש, אני כל כך מתרגש, כל כך מתרגש. לא יאומן, הוא עושה פה מהלך. תפתחו מאור ושמש לפרשת החודש ולשבת הגדול. תקראו את שתי המאמרים האלו ולא תאמינו מה שקורה, רבותיי. שתי שבתות עם עם ישראל. תראו מה שהוא כותב. והנה כבר אמרנו למעלה על מאמר חז"ל, שבת קי"ח, עושה פה מהלך שלם, פשוט blow minding. תשקרו מה שקורה פה. שאלמלא כתוב בגמרא, שמרו ישראל שתי שבתות, מיד היו נגאלין, שרומז על השתי שבתות שמראש חודש ניסן ואילך, שבניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל. ועל כן, הקדוש ברוך הוא, לפני שיצאו עם ישראל ממצרים, הרי באו המקטרגים ואמרו, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן להם קודם כל לשמור את השבת. ברגע שהם שמרו את השבת, שבת מלשון תשוב. הם עשו תשובה, השבת שקולה כנגד כל התורה כולה. שימו לב, ולכן נגאלו ישראל. וכמו שנגאלנו, כך נגאל. איך? על ידי שמירת השתי שבתות האלו, מראש חודש ניסן ועד פסח. אומר, ועל כן בעת הזאת, הזמן גורם שתתקבל תשובת בני ישראל, כשיחזרו בתשובה שלמה, ועל ידי זה ימשיכו אל מידת המלכות, שפע י"ג מכילין דרחמה, וחסד השם מלאה הארץ וכו'. אבל שימו לב, פה משהו מוסיף. אומר, כתוב בגמרא בפסחים, ששואלים ודורשים בהלכות הפסח קודם לפסח 30 יום. רבי שמעון בן גמליאל אומר, שתי שבתות. אז הוא שואל, היה צריך להגיד, רבי שמעון בן גמליאל אומר, 14 יום. הם אומרים 30 יום, הוא צריך להגיד 14 יום. לא, הוא אומר שתי שבתות. למה? שהרי משה עומד בראש חודש, הוא מזהיר להם על הפסח, שנאמר החודש הזה, ויש לדקדק, למה הוא אומר להם 14? אז הוא אומר, שמעתי מהרב הקדוש, רבנו מנחם מנדל מרימינוב. שמעו את זה, רבותיי, אני קראתי את זה, נפלתי מהכיסא. שהמנהג היה מקדם, כשסיים הקורא לקרוא פרשת ויקרא שמסיימת להשמע בה, הפרשה הבאה שאנחנו נקרא, פרשת ויקרא, ואחרי זה פרשת צו. אלה השתי שבתות האלה. מה הם שתי השבתות האלה? נגמר הפרשה להשמע בה. אותיות להשמע בה. למד א' ש' מ' ה' ב' ה'. מה זה אומר? היו הקהל, כך היה להם מנהג, שהיו הקהל עונים אחריו, לאל אשר שבת מכל המעשים, וביום השביעי, שזה ראשי תיבות, להשמע בה. לאל אשר שבת מכל המעשים, ביום השביעי נתעלה וישב על כיסא כבודו. וזה צריך למודעים, מה העניין בכל הדבר הזה? והוא מביא פה מהלך שלם כדי להגיד מה הכוח של שתי השבתות האלו, שאפילו עם ישראל שלא ראויים, ויש ביניהם עובדי עבודה זרה. זה לא יעזור. לא יהיה אפשר למנוע. אם עם ישראל ישמרו את שתי השבתות האלה, יתחילו אפילו לא כהלכתה. שיש שתי שבתות ששומרים כהלכתם, שבתות רגילות, זה יביא את הגאולה. אבל השבתות האלה, עצם זה שעם ישראל מקבלים עליהם מההתחלה לשמור מצוות, לשמור לעשות את השבת, מספיק שתי שבתות האלה שישתדלו לשמור, אז רבותיי, איך אנחנו יכולים להפסיד את זה? יש לנו את ההזדמנות עכשיו. מה ההזדמנות? תראו את כל הניסים, כל האותות, כל המופתים שאנחנו רואים עכשיו. תתקשרו לקרובי משפחה, לשכנים, חברים, אחרים, תשדלו אותם. שתי שבתות, רבותיי, זה כל כך קריטי שיבוא כבר הגאולה, רבותיי. שתי שבתות, תתקשרו לדוד, לדודה, כל אחד שעדיין עוד לא קיבל עליו שמירת שבת, תתחננו לפניהם, שתי שבתות. הנה יש לנו פ' של פורים, פ' של פסח, פ' זה אותיות גאולה. סיימנו פרשת פקודי, שזה גם פ' ואז זה היה לנו שבת החודש, כשקראנו את שבת החודש,
והנה יש לנו פה 3 פעמים פי, ביחד זה 240. מה זה 240? גימטריה עמלק, גימטריה ספק. זאת אומרת שתי השבתות האלה, הפי, פי, פי, עכשיו שאנחנו נמצאים באמצע, יכולים לבטל את עמלק לגמרי. היום אנחנו לא יודעים מי אלה עמלק, אבל אנחנו מבטלים את הספקות שנמצאים בנו, מבטלים את הרוע שנמצא, את כל מה העמלק שנמצא בתוכנו. ועל ידי השבתות האלה, אנחנו מכניסים פי, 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 פורים, פיקודי, פסח, ואנחנו נכנסים לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. רבותיי, תפיצו, לא לחכות.